למטה גוף הקשיב אחר חוד, רק בדוות יעשה. לבלו אחר גזי ואחר כהנה. אנא למשל חמבק שלי, אחוי נתלוב למינה יעשה עם החיותי. אחוי נגזי לו מהכתבה, נגנו למכתבה, אחוי נבזרו אלי, נעשרה שני. גזי לו, אז גמרו, מה נמחה אותי? אה, כי אבא מחווה אותי חייתו. זה רבי לאבא, אבל רבי לרבא רבו. וסלם כסלני, מוכה לאותי. שלמה, גורח. הי. הוא קם אבא לי, ואני אמרי לקבעי אבי, אמר לא. לבי לו, לסלה, לפקר, ימי זה ללברד, ג'מע לגמר, ג'מע נברתי, זרה לי ג'רדור, חבא לי, גורה לי ברוני. חראי חסי גמרה גורה לי. חום תרבי לי גר, ודשאל, ובשפרי, ובשעשירים. מה מרחת לי? מה מרחת? תבאבך. לא, חסי מרה לי, חבאי. גמרה לי בגורה אהבה, כסקסלני, כי אחלמני לי, וסקילה לי, ודלה לי, ואינז ירוק, וקום רומן, עד חביל אדמה. וחיית לי. ובאבי גמר אתלוחה מחלה, מחלת וילדת, באבי מתליה לסעיר ולפפוקה, ומוכשלו מדוק לאירוע מוחי, תמלק אירוע מוחי, מה אלה? או אי מחלה? אה, אי מחלה. אז באבי זדה לי, גמר האלה בראתי, חזלו חלילה, ילום כמנה, סדלי דוקי, אי מחלה גנית, תורשתי לה, אני מבינה, התקיעת. אז תורשתי ואלה, אז באבי גמר לה. חסי גמרה לי, אמא אמת לה. חסי זרת ואלה, ואני אמא ובאבי, אני ואני אמא וחסה. וגורה לי. סלע באבי, אמרי לה זה, לא נכפד מני. מרי בראתי. כם אבטתי. כם אבטתי. כמה בני, זה גומה כתבים, גומה כתב בסיינות, חזיין עלו, רב הסקילה, וכולם החסי שגם רב עד גורתי, עד גורתי. חג אמרי לך, מגה אמרי לך, מגה? רגו מוכי, מרי גורן. סלג אמרי לזד, למן עזר, למן שכו. עד ימחמת לה, ועד דלת לביבת. גבתי ביאבן נחתלי, לגבתי לגבתי. חסך מראה את חסך? חסך מראה, חסי מראה לבגורה לי. יבר אנם בקרנה. כפעמק, אנם בקרנה. אצא לכם בקרי. קודם בקור רבקה, אשתו של ישחק אבינו. גמרי לרגע, במחקר אמא, כאן אבא עשי אמו, גורה לו, ביד החברתה לו. אז זה אומר, רגע, כאן בראתי איבה לי. וכמה שנעשו עלך המדגורת? כמה גורפים? 15 אלו, פלגי. עד 120. תודה. חג שמח. תודה, חג שמח, אני שמה שלי.